הערות קצרות על פרשת השבוע. ההערה הראשונה על הפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר על אבינו כי ידעתיו, זה בפרשת וירא שזה כתוב, ואחר כך זה קשור ללך לך, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו לעשות צדקה ומשפט. אז אומר אבא שהקדוש ברוך הוא בחר את אברהם אבינו בגלל הזכויות שלו. יש מחלוקת גדולה אם הקדוש ברוך הוא בחר באברהם בגלל הזכויות שלו, או שיש לו זכויות בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר בו. יש מחלוקת מעניינת מאוד. אז הכוזרי הוא מסביר לנו שיש פרי וקליפה. אברהם הוא הפרי בצורה, במהות. והנוצרים, הם אומרים דבר דומה. יש מאמר שאבא כתב בעיתון קתולי או פרוטסטנטי בשוויץ, הם רצו לדעת מה זה הפסח היהודי, מה הכוונה של הפסח. אז הוא במאמר הזה, הוא מסביר מה זה עם ישראל. והוא מסביר שהקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו בגלל הזכויות שלו. לא כמו באדן הראשון. אצל הנוצרים יש רעיון של גרא, של חסד, שבצורה שרירותית האל בוחר באדם מסוים. אז אבא כתב להם, מביא המון פסוקים מהתורה, כדי להראות להם שהוא נבחר בגלל זכויותיו. אחר כך, אני שהייתי ילד, אמרתי את זה, אני לא ידעתי מהכוזרי, מה יהודה הלוי. רק כשאני נפגשתי ליהודה הלוי, אמרתי פה, זה בדיוק מה שהנוצרים אומרים. אבל באמת יש הבדל מאוד מאוד מהותי. ההבדל המהותי זה ככה, שהנוצרים הם אומרים, כל בני אדם הם שווים. פתאום הקדוש ברוך הוא בוחר, בחר במישהו ונותן לו איזושהי השראה. זה החסד. אנחנו אומרים לא ככה. רבי יהודה הלוי. רבי יהודה הלוי אומר שמתחילת הבריאה, כמו שיש הרים ויש גבעות ויש חיות יש בבריאה האנושית, יש שני סוגים, יש סוג שיש לו עניין אלוקי וסוג שאין לו עניין אלוקי. ואברהם יש לו את העניין אלוקי. אחר כך צריך לעשות, מה הוא עושה עם זה? זה כבר בבחירה החופשית שלו. אני באמת חונכתי בהבנה שהכל יוצר מן ה... לא חונכתי על הכוזרי, אני בילדותי. ראיתי על הרמב״ם. אין, על הרמב״ם שאתה לא רואה את המושג הזה של פרי וקליפה שעובר מדורות לדורות. וזה מסביר מה שהוא כותב פה. הוא כותב, זה מסביר את הרקע לדברים שהוא כותב. כי ידעתי למען אשר יצווה את בניו, מפני שכך הכיר הקדוש ברוך את אברהם ואת כוחו. לכן בחר בו להעמיד את האומה הנבחרת. את הזכויות של אברהם אבינו, לכן בחר בו עם סגולה. בשתי הפרשות, לך לך וירא, מבירה התורה את סגולותיו של אברהם ושלווה עלייתו בסולם אשר ראשו מגיע השמיימה. עם הרקע הזה אנחנו מבינים מה המלחמה נגד הנוצרים, זה רקע במאמר הזה. בשלוש הפסוקים הראשונים שבפרשה מתבארים יסודות יצירתה של האומה. לך לך מארצך, זה דבר אחד, אל הארץ אשר אראך, אראך יש לזה שתי משמעויות. וזה שלוש יסודות. היסוד הראשון, לך לך מארצך, כדי להיות אב לאומה לדורי דורות. זאת אומרת שאברהם אבינו מתחיל משהו חדש. כן, לא יודע אם זה בדיוק מה שקורה עם המבדל, כן? אבל... בית היהודי, משהו חדש, מתחיל. אבל אם אברהם אבינו ממש מתחיל משהו חדש, אומה חדשה. אל הארץ אשר אראך, כאומה אשר אתה עתיד להאמין, בקומה בארץ ישראל, ואשר רק שם שורה השכינה,
שרק איפה שיש לה שכינה. כי רק ארץ זאת מסוגלת להוות תשתית ראויה לעם אשר יקבל ויישא את התורה. אז זה אל הארץ אשר עקה. זאת אומרת שיש את האב של אומה, אבל כדי להצליח צריך להיות בארץ ישראל. הדבר השלישי, זה שמעתי פירוש נאה לארץ אשר עקה. מה זה אשר עקה? כי קדושתה, הפנימיות של הארץ אינו נראית לעיניים. רק אני השם יכול להראותה או לגלותך לך. בצורה חיצונית אפשר לראות פה גבעות כמו שיש במקומות אחרים גבעות. כן, יש פה משהו מאוד מאוד פנימי, וזה הדבר הפנימי הזה שבן אדם צריך לגלות. זו הייתה נקודה ראשונה. עוד אחד, עוד אחד. מה? אפשר עוד אחד? כן, כן, אפשר עוד. לא התכוונתי להפסיק, אני ילד טוב. ויהיה ברכה. רש"י מפרש כאן את המדרש. זה שאומרים בברכת, בברכה הראשונה של העמידה, אלוקי אברהם. אז מה כתוב במדרש ככה? עשך לגוי גדול זה מה שאומרים אלוקי אברהם. וברכך זה מה שאומרים אלוקי יצחק. וגד לשמך זה מה שאומרים אלוקי יעקב. יחד יהיו חותמים בכולם, נתון נגיד בסוף, ברוך אתה השם מגן אברהם יצחק ויעקב, אחרי נאמר ויהיה ברכה, וכך חותמים ולא באחרים. אז אני חושב שהוא בא להסביר את המדרש הזה. אז רש"י מביא כאן את המדרש, מדרש שעכשיו הבאתי לכם. ברור שהכוונה היא לזכות הגדולה, שעד סוף כל הדורות יתחבלו בני העם, ביותם זרע אברהם יצחק ויעקב, ושקבלו את אלוהותו כשם שקיבלו אבותיהם. אנחנו אומרים ברוך אתה השם אלוקינו אלוקי אבותינו אברהם יצחק ואלוקי יעקב. אנחנו רוצים להגיד שיש פה השוואה, כמו שאברהם יצחק ויעקב קיבלו את השם כאלוקה, ככה אנחנו מקבלים, יש המשכיות. זה לא כמו אצל אומות העולם, זה משתנה. כי בצירוף הביטוי אלוקי אברהם מבוטאת הצהרת אמונים. איזו אומה ישנה בעולם אשר תולדותיה בכל הדורות יחייסו אחר מייסדיה. ישמעו על קרבת הנפש של האב המייסד. אצלנו ספרים, התיקים הראשונים יותר חשובים מאחרונים, שיותר חשובים מאחרוני אחרונים. אבל במתמטיקה או בפיזיקה, ספרים הישנים אין מה לעשות איתם. ישמעו על קרבת נפש של האב המייסד, יתבקו בתכונת החסד שלו, עד כדי כך שסימן מובהק. מה סימן מובהק? כל מי שיש לו בידו שלוש תכונות האלה, ברור שמבניו של אברהם אבינו, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה. זאת אומרת, אנחנו מתדמים לאברהם אבינו על ידי המידות. אלא שצריך עוד לבאר המשך דברי המדרש. יכול חותמים בכולם. ולמה לא? ונראה לומר כי ידוע מסלם אברהם את מידת החסד. יצחק את מידת הדין, וביעקב מתבטאת גם מידת הגלות. אומר הקדוש ברוך הוא, מידת מה? הגלות. מידת כזאת. כי הגלות זאת אומרת המשכיות, הנצחיות בגלות. יעקב אבינו כמעט החיים שלו היו בגלות. אז אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אל תחשוש שמא תגבר מידת הדין. מאוד יפה. מה זה? ויגזר על ישראל להישאר בגלות עד עולם. וכך חותמים, אין, את החסד, את הגדלות של אברהם אבינו. לא את הדין של יצחק ולא את הגלות של יעקב. כי החתימה, הרי הכל הולך אחרי החיתום, תהיה במידתך, מידת החסד. אבי אומר כי גם בלא זכויות עצמיות, רק בזכותו של אברהם אבינו, יזכו ישראל לגאל. גם במידת הדין לא יהיו הם זכאים להם. אכן, בכך חותמים, ולא באחרים. תדע לכם שהגבולה תהיה במידת החסד, ולא במידת הדין. זה ממש פירוש מאוד יפה. בסבכי אני חושב, הלך לך, אני מפרש, יש פירוש אחר שיש, זה לא ממני גם כן. זה פירוש ששמעתי. לא זוכר אם שמעתי אותו מאבא, או שמעתי אותו ממניטו, אני לא זוכר. וכך הפירוש הוא, שקודם כל צריך להסביר את המילים. ועשך לגוי גדול זה אלוקי אברהם, וברכך זה יצחק,
הגד לשמך זה יעקב. מה הקשר? אז ועזך לגוי גדול, באמת בקבלה המילה גדול זה חסד, אז זה קרוב למה שראינו פה, וזה בעיקר, זה גוי שחסד, זה משפיע. הגוי הזה, נסלח הגוי, שיש לו השפעה על כל העולם. מה בברך לך? זה ממש מתאים ליצחק. כי מה מתאים ליצחק? ויזרע בשנה ההיא, ויברכהו השם, וימצא מהשערים. אם כן, יש ברכה, ברכה בארץ ישראל, ברכה בעולם הזה. הברכהו, זה מה שאומרים, אלוקי יצחק. מה אומרים אלוקי יעקב? הגדלה שמך. הגדלה שמך, שהוא יהפך, מי שיהפך למשפחה גדולה, לאומה, זה יעקב אבינו, זה יעקב אבינו. יכול להיות חותמים בכולם, אז זה הדבר הייחודי של האומה. זה יכול להיות חותמים בכולם, לכן כתוב ויהיה ברכה. אתה תהיה ברכה לכל העולם כולו. בתכלית, האב הכי חשוב זה לא הניתוק עם העולם, אלא זה הברכה לכל העולם כולו. נעשה עוד אחד? עוד אחד, אפשר לעשות עוד אחד, נכון? כן. ערבית, אפשר? מה שעה? 24, 25, כבר הלכנו. יש לנו. יש, רימבי. כולכם התפללתם? לא. אתה לא התפללת, לא? בוא נעשה מניין פה. אז אתה מכבה את האור, בסדר? אין לנו מניין, אה? התפללתי. לא, אפשר לעצור פה. אפשר לעשות פה עוד מי. אפשר, אין בעיה. שלא אתם משפחות מישהו? מה? נגיד כדי. לא, זה בסדר. אנחנו לא נפקע מישהו. ברק, שמותיה.